שלום לרוני, ממארגנות מחאת השתיקה הרועמת שמתקיימת היום בירושלים. מי אתן בעצם? מי המארגנות של המחאה? אנחנו מארגנות של צעדת השורמוטות. הצעדה קורית בעוד כשבועיים, אבל השנה החלטנו להתמקד יותר ברצח של נשים. מתחילת 2015 נרצחו עד עכשיו 16 חודשים, נרצחו 27 נשים. הנשים האלה, אף אחד לא יודע מה השם שלהן, מי הן. המון אנשים לא יודעים שזה בכלל קורה. זה לא מסוכר וזה לא מעניין את הציבור, אז החלטנו להעלות מודעות פה בהפגנה. למה בחרתם בעצם דווקא בשתיקה? יש פה איזשהו קצת כפל משמעות של לא תשתיקו אותנו ולא תשימו אותנו במשבצת קטנה בעמוד האחרון של העיתון, שזה ככה במקרה הטוב האופן בו מסקרים מוות רצח של נשים. ומלבד זה אנחנו גם פשוט חושבות שזו פרקטיקה מאוד מאוד טובה וחזקה בפני עצמה גם להעביר איזשהו מסר. אנחנו חושבות שאנשים שעוברים ליד זה ורואים את זה, רואים את זה כשאנשים עומדות ושותקות ולא צועקות, זה משהו שהוא מאוד חזק, הוא גם חריג בנוף של ההפגנות והאקטיביזם. מה הקשר בין ההפגנה היום לבין צעדת השרמוטות? אין ספק שהמחאה של צעדת השרמוטות, שמוכר לתרבות האונס, השמת הקורבן, על זלזול בנשים, על השחתה וערך של נשים, וכך שלא רואים בנשים כבנות אדם, זה קשור באופן ישיר לזה שבסוף לפעמים זה מגיע לכדי רצח. אין ספק שהתרבות הזאת, התרבות של האונס, שמאפשרת אונס, מאפשרת לראות באישה ככלי, בסוף מובילה לזה שאישה היא פשוט גוף, ואפשר לעשות איתה כל מה שרוצים, בין אם זה הטרדה, בין אם זה אונס, בין אם זה רצח.